אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון מוצרים שסיימתי. זהו, הלכו כפות, זהו, נגמרו, הסתיימו, אין בהם כלום, הם ריקים, הם כלומניקים. אז הנה הקופסה עם כל המוצרים שפשוט אין בהם כלום. בואו נעשה מנעים ונוציא משהו. טוב, הנה. על זה כבר דיברתי בסרטון, כאמור, על חצי מהמוצרים שמופיעים כאן דיברתי עליהם בסרטונים. אני אשים לכם את כל הכישורים של הסרטונים שדיברתי עליהם. אז זה ג'ל מקציף לניקוי יסודי ועדין של דוקטור פישר מג'נסיס יאנג. זה לאור רגיש ולאור מעורב ושומני. אני מאוד אהבתי את זה. מה שכן, החומר הוא מאוד שקוף, וכשמקציפים את זה אז לא כל כך רואים את החומר, וזה מאוד עדין, ככה שאם אתם רוצים ממש לשטוף את הפנים, אתם צריכים ללחוץ כמה לחיצות, כי לחיצה אחת לא כל כך עובדת. זה השאיר לי את האור חלק ונטול שומן, בערך 5-4 שעות. ויש לזה אחלה ריח. וכן, זה שלב ראשון מתוך 3. אני חושבת שזה עזר לי מאוד עם הפצעים, זה בעצם הפחית את הכמות הנוראית שהיה להם. אהבתי אותך מאוד, חמוד שלי. הגיע הזמן להיפרד. לעצום עיניים. טאדה, מה זה? זה תחליב רחצה להנקת לחות ורקות קטיפתית. גם של דוקטור פישר, הוא חוגג במוצרים שלי. בעצם צמחי מרפא, פסיפלורה וגוורנה. אני חייבת להגיד שזה ריח מושלם. יש לזה ריח פשוט מדהים. זה, מורחים את זה על הגוף, זה סבון גוף. מורחים את זה וזה פשוט... זה מוקצף מצוין. זה נשאר הריח לאורך זמן. גם אחרי המקלחת. ודרך אגב, קיבלתי את זה ממירי, וממש אהבתי את הריח. אפילו האחיות שלי גמרו את זה. כאילו, ברצינות, זה שלי, למה לגמור את זה? למה? אז כן, כמו שאתם רואים, זה ממש ריק, אני כבר הרגתי את האימא שלו. אז אני לגמרי ממליצה לכן, אם אתן רוצות לקנות את זה, תקנו את הריח הזה. זה הריח הכי טוב, ואני אגיד לכם גם למה. כי... עוד מוצר שסיימתי. יש עוד תחליב רחצה של דוקטור פישר, שזה להנקת לחות ולתחושת רכות. לא יודעת מה ההבדל ביניהם. זה סחלה ושיבולת שועל. עכשיו, בהתחלה שהרחתי את זה, היה לזה ריח של דבק, וממש לא אהבתי להשתמש בזה. אבל עם הזמן, לא יודעת למה, הריח שזה השתנה, ופשוט זה הפך להיות באמת בריח שהם כתבו, וזה הפך להיות ריח טיפה יותר טוב מהדבק המסריח. אז הסבון גוף הזה אני פחות אהבתי, כן סיימתי אותו. הריח שזה לא נשאר אחרי המקלחת, שזה קצת מוזר כי שניהם זה אותו דבר, רק בריחות שונים. אז כמובן שסיימתי את זה כי... אני לא בן אדם שזורק מוצרים אחרי שימוש אחד. נקסט, לעצום עיניים, לעצום עיניים. מה זה, מה זה? זה המשחת שיניים של אקווה פרש. כן, הבקבוק הזה, שלוחצים פה ואז יוצא פה החומר. אז משחת שיניים צבעונית כזאת. לא אהבתי אותה בכלל. הטעם של זה, הוא היה כזה סביר, למרות שלא צריך לאכול משחות שיניים, אבל אתם יודעים למה התכוונתי. ואני לא מרגישה שהיא פשוט לא עשתה כלום עם השיניים שלי. לא הלבינה, לא יודעת. לא אהבתי. עצום עיניים. טוב, הנה. זה הדוקטור פישר יאנג, זה השלב השלישי מהג'נסיס יאנג. זה קרם ג'ל לחות והגנה. כבר חזרתי על זה מיליון ואחת פעמים. אני מאוד אוהבת את הקרם לחות הזה, כי הקרם הגנה שלו, ה-SPF, זה 30, שזה מאוד גבוה, כמו שאמרתי לכם. זה מנע מהאור שלי להיות שומני, כי זה אויל פרי. זה נמרח בקלילות, זה נספק באור מצוין, ואני חושבת שאולי בעתיד אני אקנה את זה שוב. והדבר הבא, ש...
נגמר זה המדבקות אף לניקוי יסודי. ניקוי מיידי של הנקבוביות, אסרת לכלוך ושומן. זה מביוטי קר, זה מאוד נחמד, זה הוריד לי את הלכלוך מעל האף. ואני ממליצה לכל אחד לנסות את זה. סך הכל זה לא עשה עבודה וואו מדהימה, יש לזה ריח ממש טוב. המוצר הבא זה מאהבה, זה מסיכת בוץ מים המלח לניקוי עמוק. הריח של זה הוא ממש לא ריח טוב, אבל העבודה של זה פשוט מצוינת. האור שלי היה חלק, לא שומני, למשך משהו כמו יום וחצי. האור שלי היה נקי מלכלוכים, ואני מאוד אוהבת את הטיפול שזה עושה לפנים. אני הייתי משתמשת בו פעם בשבוע, שבועיים, וזה לאור רגיש. אפילו השתמשתי על זה על האורים שלי, כי הם ממש אהבו את זה. כמו שאתם רואים, אני ממש הוצאתי את החומר בטירוף, תסתכלו למה, רואים? אפילו נפל פה חומר, מרוב שזה... פשוט חתכתי את זה, כי רציתי ממש להוציא את כל החומר. אז ככה כעיקרון הבקבוק נראה, או היה נראה, וזה בשביל אור שומני גם, רשום פה oily skin. וכן, אני חושבת שהפח קורא לו. המוצר הבא זה ג'ל אלוברה מבית דוקטור מלומד. אז כן, זה להרגעה, קירור ורענון של האור. אני הייתי שמה את זה על פצעים או עקיצות. זה עשה עבודה מאוד נחמדה, זה באמת היה מרגיע וכזה נעים. מה שכן, כמו כל דבר, זה הפך להיות ג'לי עם הזמן, אז זה פחות עבד לי. אבל אני מאוד אהבתי את זה, ויש לזה ריח כזה של תינוקות, של טוסיק של תינוקות. וואו, זה נשמע ממש קריפי. והנה עוד מוצר על הכוונת, שזה בעצם הלובלו הדובדבן פרוטי שיין, שהוא פשוט, תראו, הדבר הראשון אי אפשר לסובב יותר. וסתכלו, אני פשוט חפרתי בו ברמות היסטריות עד שיצא לי כל החומר. אני עדיין אנסה לחפור בו, אז הוא הולך אליי עדיין. אני לא מהאנשים האלה שברגע שזה נגמר אני פשוט זורקת. אני חייבת שפה לא יהיה כלום, כלום! אני לא צריכה להגיד לכם שהלחות של הלובלו זה הלחות הכי טובה שיש בשפתון. זה עושה צבע מאוד יפה, אדום כזה, בורדו. וזה נשאר לאורך זמן, וגם הטעם של זה ממש טעים. אז מאוד אהבתי את זה. המוצר הבא זה המגבונים מקרליין, זה לאור שומני. כל המוצרים כאן הם לאור שומני, כי אני בן אדם שומני כאילו. יש פה 24 מגבונים, הוא מרענן את האור. מאוד אהבתי את זה, כמו שאתם רואים, נגמר, זהו. אין כלום. אופן, אופן. אופן, זהו, הוצאתי את המדבקה. אז כן, כבר דיברתי עליו, אני, כמו שאמרתי, הוא מוריד את האיפור ואת השומן נורא נורא מהר. יש בזה המון חומר, זה מאוד נעים וזה מרגיש על האור בצורה מאוד מרגיעה. מה שכן, זה התייבש לי נורא מהר. אני חושבת שזה בגלל העונה, כי זה קיץ, אז השמש כזה... המוצר הבא שאני לא עומדת להמשיך להשתמש בו למרות שהייתי מאוהבת בו זה הדאודורנט של גרניה. גיליתי שהם מנסים על בעלי חיים, זה הדאודורנט הכי טוב שניסיתי. למרות שזה מצוין, זה נשאר ל-48 שעות והריח שזה ריח ממש טוב. אבל אני מאמינה שאפשר למצוא לזה תחליף, אז אם אתם מכירים דאודורנט שלא נוסע על בעלי חיים, בבקשה תכתבו לי בתגובות למטה, כדי שאני אוכל לנסות אותו. מוצר הבא ואחרון שאני גם הפסקתי להשתמש בו, כי גיליתי שהוא מנסה על בעלי חיים, זה השמפו יומיומי למניעת קסקסים של Head & Shoulder. אני ניסיתי בחיים שלי כל כך הרבה שמפואים, שזה פשוט מטורף, כי השיער שלי הוא שיער שלא כל שמפו עובד איתו. וזה השמפו היחידי שעשה איתו עבודה מצוינת. אני השתמשתי בעדן שולדר כבר שנים על גבי שנים. וזה השמפו לאישה, לעמידות השיער.
יש איזה ריח מאוד מרענן, כזה מתאים למקלחת. ברגע שהשתמשתי בו, לא היה לי קסקסים, לא היה לי שיער שומני, זה עשה את השיער שלי מאוד חזק ונעים. אבל, למזלי, מצאתי תחליף. כמו שראיתם באחד הסרטונים שלי, קניתי את השמפו של קרליין, ואני מאוד מרוצה, כי הם פשוט עושים אותה עבודה, ואפילו של קרליין הוא יותר זול, אז אני לגמרי מרוצה מזה שמצאתי תחליף לדבר המושלם הזה. כמו שאמרתי לכם, זהו, נגמר. טוב, אז כרגיל, אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, זה פה למטה, ואם לא נהניתם, אז תעשו unlike, כדי שאני אדע שלא נהניתם. אז שיהיה לכם יום נפלא, ביי!